ברוכות הבאות לתוכנית הפמיניסטית אנחנו צריכות לדבר. בדמוקרטי TV, ערוץ בשיתוף הציבור. שמעו איזו שיחה מעניינת ואיזה נשים, וואו. נפתח בפאנל על נושא בוער, חשוב ושמאוד נוגע אלינו, שכר המינימום. יהיו פה הדס בן אליהו ממכון ון ליר, קרמן אלמקאי סמוס, מנכלית שותפה בתנועת שוברות קירות, שזו תנועת שטח פורצת דרך של כל מי שלא יכולה לחיות כאן בכבוד, ואסמה אלקאדי מעומדים ביחד שמובילים ומובילות את קמפיין מינימום 40 להעלת שכר המינימום, שכבר הגיע להישגים מטורפים. אחר כך תגיע לכאן אנה זערובה מאגודת ידידי אוקראינה, שתספר לנו על העשייה הכואבת והבלתי נגמרת שלה במלחמה. נדבר על איך במלחמה, בה באמת כולם סובלים, לסבל של נשים, כמו בכל משבר אחר, יש מחיר כל כך כבד. ומחוץ לכל אלו, יהיו פה גם טל זולטי ההיסטרית ודניאל רזה מושלמת בפינות חריפות ביותר. מתחילות! שלום, איך אני שמחה שאתם נמצאות איתנו כאן היום. באנו פה לדבר על שכר המינימום, שעומד כרגע על 29 שקלים ו-12 אגורות לשעה, שבעצם מביאים לסכום הבלתי אפשרי של 5,300 שקלים לחודש במשרה מלאה. מה שאומר שבמדינה שכר המינימום הוא קרוב מאוד לקו העוני, כי לפי המוסד לביטוח לאומי, קו העוני עבור משפחה של 5 נפשות, 2 הורים עם 3 ילדים שמשתכרים שכר מינימום, קו העוני עומד על 10,780 שקלים בחודש. מה שאומר שמשתכרי שכר מינימום הם כמעט בהכרח עניים. אז נמצאת איתנו פה היום הדס בן אליהו ממכון ון ליר. ספרי לנו ככה איפה ממוקמות נשים משתכרות שכר מינימום. שלום, ברכות על התוכנית. אנחנו מפרסמות מדי שנה מדד של אי שוויון מגדרי בישראל, מדד המגדר, ושם אפשר לראות בצורה מאוד, הייתי אומרת, בוטה, את המיקום השונה של נשים בשוק העבודה, את המיקום הפחות מתגמל, פחות יוקרתי, יותר מוחלש, ואת הדומיננטיות של נשים במה שאנחנו קוראות תעסוקה מעורערת, זאת אומרת נשים שיותר מגברים מרוויחות פחות משכר מינימום, יותר מגברים, הרבה יותר מגברים, עובדות במשרות חלקיות, השכר החודשי הממוצע שלהם נמוך, הן יותר מגברים לא מקבלות 12 משכורות בשנה. אז לכל אורך המדדים שאנחנו מסתכלות עליהם, אנחנו רואות את המיקום השונה והמוחלש יותר של נשים בשוק העבודה. אבל הדס, למה זה קורה? בעצם אנחנו כבר שנים מדברים גם על הפערי שכר בין נשים ובין גברים, ועל כך שנשים הן יותר עניות. למה? למה זה קורה? זה באמת נושא שמדובר כבר לא מעט זמן. וחלים בו מעט מאוד שינויים. ויש כמה רמות של הסברים, ברמה היותר מבנית, יותר מקרו, אנחנו יודעות שנשים מחולקות את הזמן שלהם בין מה שאנחנו קוראות עבודה בשכר לעבודה לא בשכר, או עבודה שקופה במסגרת של המשפחה, הטיפול במשפחה, בבני משפחה ובעבודות הבית. ששם נשים משקיעות הרבה יותר שעות מגברים, והשעות האלה, מה לעשות, יש רק 24 שעות ביום, השעות האלה לוקחות מהיכולת שלהן להתפרנס ולהשתלב בשוק העבודה בצורה שהיא יותר מלאה ויותר מתגמלת. יש משהו לעשות? איך אפשר לשנות את הסיטואציה הזאת? יש דברים שנעשים במאמץ להסליל בעצם נשים למיקומים יותר מתגמלים בשוק העבודה, אבל עדיין יש דומיננטיות של נשים במקצועות שהם מאוד מושפעים מהנושא הזה של שכר מינימום, אם זה בעבודה סוציאלית או בהוראה, מקצועות שבהם, משלחי יד, שבהם משרה בנויה מאיזה ליקוט של שברירי משרות וקושי מאוד גדול להתפרנס. הבעיה היא שאין ניסיון לעודד גברים להגיע למקומות דומים, ולמה שירצו כשהשכר הוא נמוך יותר. אז יש פה איזה מכלול שמאוד מקשה על שינוי, וברמת הפרט כמובן שיש נשים ש... מתפרנסות כן. מאוד יפה, אבל ברמה הכללית של הקבוצה זה באמת פחות אפקטיבי ופחות משתנה. קרמן אלמקאי סמוס מעמותת שוברות קירות, אתן עובדות עם נשים נאבקות, ספרי לנו קצת על העשייה שלכם ואיך נראית באמת מציאות של נשים משתכרות שכר מינימום.
קודם כל אנחנו באמת תנועה שמי שמובילות את המאבקים בתוך התנועה הן נשים שחוות את הדיכוי בעצמן, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, שזה יהיה בהובלה שלהן. ואני חושבת שאנחנו בתוך העשייה הזו, שמאוד קשורה בעוני, אנחנו מתעסקות בהמון נושאים שקשורים בעוני בסופו של דבר, ובשטח אנחנו פוגשות בעיקר נשים, לצערי. אז חשוב גם לדבר על מנגנון הדיכוי של נשים בעוני. זאת אומרת שהשכר הוא דבר אחד, אבל יש פה באמת מנגנון ענק שפשוט מדכא נשים עניות, וכל פעם אם מישהי מנסה שנייה להרים את הראש, אז יבוא הדבר הזה שבום ייתן לה ויוריד לה אותו בחזרה למטה. ואני חושבת שזה גדול יותר. זה השכר הוא דבר מאוד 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 חשוב, אבל אנחנו פוגשות לצערי עוד כל כך הרבה דברים בתוך הדבר הזה, שבאמת אנחנו מנסות להיאבק בכל המנגנון הגדול הזה שמדכא נשים שחיות בעוני. זהו, זה ככה כחלק מהמאבק הזה לשכר המינימום. אני חושבת שהוא יותר רחב אולי. נשים שחיות בעוני, על איזה דברים הן צריכות לוותר? מול איזה בחירות הן נאלצות להתמודד? אז ככה, נשים שחיות בעוני צריכות להחליט בדרך כלל אם הן קונות תרופות או אוכל. זה נשמע אולי רע, אבל זאת המציאות. אני חושבת שרוב, רוב, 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 רוב הנשים מתמודדות עם קושי מאוד מאוד גדול בלשלם שכירות בשוק החופשי. ואז זה קודם כל נשלם את השכירות, ואז ממה שישאר אנחנו נקנה אוכל וכאלה, ואז הרבה פעמים אנחנו אומרות לא, כאילו כן, שלמי שכירות ואז נארגן סל מזון או נארגן זה, כי זה יותר קל מאשר לארגן זה. זה תמיד ההתמודדויות, בגלל זה אנחנו נאבקות יחד איתן לדיור ציבורי, לדיור סוציאלי במדינה הזו, שאין אותו ולא קיים, ורק מחרבים אותו, וזה מאבק שלם, מאבק לדיור ציבורי הוא מאבק שלם בהובלת נשים פנטרות, מהתנועה, בשיתוף הרבה פעמים עם פורום הדיור הציבורי. מאבק מאוד מאוד גדול, אני חושבת שהוא אחד המאבקים הכי חשובים שיש כאן בשנים האחרונות, שאני חושבת שהוא יכול לפתור הרבה מהבעיות, כי באמת שכירות וקורת גג, שהיא באמת זכות יסוד, היא אחד הדברים הקשים שנשים מתמודדות, כי אם אין לך קורת גג, לך ולילדים שלך, כאילו אין לך מאיפה להתחיל. כאילו זה הבסיס של הבסיס. זה הבסיס, כאילו שנייה יש לי קורת גג, עכשיו אני יכולה להרים את הראש, אני יכולה ל... והרבה פעמים אנחנו מרגישות שהמדינה דואגת שלא תהיה קורת גג, ודואגת שנשים יישארו בעוני ובכלל אנשים, ושם אנחנו נאבקות, שם אנחנו... אתן אומרות בתנועת שוברות קירות, באמת תנועה מעוררת כל כך הרבה השראה והערכה, אתם אומרות בעצם שאתם תנועה פמיניסטית. כן. למה? אנחנו אומרות שאנחנו תנועה פמיניסטית מזרחית אפילו. ספרי. קודם כל, מזרחיות בעיניי היא משהו שהוא אוניברסלי. זאת אומרת שבתוך המזרחיות הזאת נכנסות נשים פלסטיניות ונשים בדואיות ונשים יוצאות אתיופיה ונשים זה. זה פשוט בעינינו תנועה שהיא באמת מכילה בתוכה את כל הנשים, את מנעד הנשים, שהמשותף ביניהם הרבה פעמים הוא באמת מאבקים שקשורים בעוני ובדיור, ושהפמיניזם, המרכאות אני אומרת, הפמיניזם הלבן יותר, בוא נגיד את זה ככה, לא כולל אותן בתוך, נגיד, האימהות החד-הוריות בעיניי שנאבקות על הבית שלהן, כן, עם הילדים, בפינויים, אז בעיניי הן לא פחות פמיניסטיות ממישהי שעכשיו נאבקת לקרוא למישהו אישי או בעלי, כאילו סתם, אני כאילו אומרת כאילו, כזה מקצינה את זה בכוונה בשביל ש... המאבקים בעיניי הן פנטרות, הן נשים מעוררות השראה, רק ללמוד מהן. הייתי בוחרת אותן כנשות השנה בכל צורה או דרך, כי באמת זה לקום בבוקר ולהיאבק על קורת גג, ולעמוד בפינוי מול משטרה ומול אנשים שרוצים לקחת לך את הבית. בעיניי זה אחד הדברים הכי מעוררי השראה שיש. מדהימות. פמיניזם... פנים רבות לא. כן, בדיוק. ממש.
איתנו אסמה מתנועת עומדים ביחד, שאתם מובילות ומובילים באמת קמפיין מדהים להעלאת שכר המינימום ל-40 שקלים לשעה. נכון. אנחנו התחלנו את הקמפיין באוגוסט 2021, אחרי שמלא אנשים, כולל גם אותי, חשבנו שאי אפשר לחיות יותר בשכר שהוא כל כך נמוך, 29.12 אגורות לשעה, זה לא יכול להספיק לכלום. אני אספר לך על עצמי, אני גרה בבית של ההורים, עד לפני שנתיים לא היה לי רכב, עבדתי בעבודות שהשתכרתי עם שכר המינימום, ובקושי הספיק לי לשלם את שכר הלימוד שלי ללימודים, ואולי קצת אוכל ונסיעות למכללה. לא ראיתי שזה קרוב העניין של לקנות רכב ולחשוב על לקנות דירה, בכלל לחשוב על להתקדם. תמיד הרגשתי כזה שאני קפואה, נמצאת במקום שזה המצב כרגע, אני צריכה להתמודד עם המצב הקיים. ובעומדים ביחד, כמוני וכמו הרבה אנשים, חשבנו ש... אי אפשר להמתין לממשלה שהיא תקום ותגיד, הנה אני מעלה לכם את שכר המינימום, אלא יצאנו בקמפיין שבו אנחנו הגענו לכמעט כל האנשים במדינה. זאת אומרת, מכל הגוונים, גם ערבים וגם יהודים, חילונים, חרדים, אנשים שמסתכרים שכר המינימום וזה לא מתאים להם. ארגנו את האנשים, הקמנו כוח ציבורי כדי שנוכל ללחוץ על הממשלה. מה העמדה של הממשלה? מה הם רוצים מצידם שם במשרד האוצר? וואי, בממשלה. מה פעם? הם רוצים להעלות את שכר המינימום ב-54 אגורות, שזה משהו שהוא מאוד מגוחך ולא מדבר אלינו, מאוד מנותק, שאי אפשר להתקיים כיום משכר כזה נמוך, ובעוד 4 שנים זה אפילו לא עולה. מבחינת המתווה ששר האוצר מציע. ואנחנו באנו במתווה הדרגתי שהוא הגיוני וגם מעלה את שכר המינימום ברמה שהיא טובה לאנשים שיכולים קצת להרים את הראש שלהם מעל קו העוני. היום קו העוני הוא כל כך קרוב לאלה שמסתכרים מינימום, ורוב האנשים שמסתכרים משכר מינימום גם הם נשים שהן עובדות בכל מיני עבודות בשביל לשלם את שכר הדירה, כפי שהוזכר כאן, אוכל לילדים, תרופות, ואי אפשר בכלל לחשוב על לקנות משהו חדש או להתקדם בחיים. וזה משאיר אותנו תקועים, ואנחנו לא יכולים לשתוק ולהמתין. אנחנו רוצים לפעול, ופעלנו, הגענו לאנשים, ארגנו אותם, החתמנו מלא עשרות אנשים, גם אפילו חברי כנסת, קרוב ל-50 חברי כנסת שכבר חתמו ותמכו בהצעה שלנו. וזה הכיוון כרגע. אנחנו מדברים על שכר המינימום, אבל יש לנו כל כך הרבה קולות שנשמעים שבעצם מתנגדים לדבר הזה, ואומרים שעלייה של שכר המינימום תביא לעליית מחירים, לפיתורים, ככה כל כך הרבה דברים. מה אתן אומרות? אני באמת רציתי להתייחס לזה בעקבות מה שאסמה אמרה, כי באמת השיח הכלכלי שמלווה את המהלך הזה הוא שיח שמאיים עלינו בהתפרקות המשק והכלכלה, ומנגד אנחנו רואות עליות מחירים אדירות בלי ששכר המינימום נשאר נמוך, ואני חושבת שחסר בתוך השיח הדיבור על זה שעובדות ש... במשכורות כל כך נמוכות, אז בכלל לא מצליחות להתפתח במקומות העבודה, להישאר בהם, יש תחלופה הרבה יותר גבוהה, ושכר יותר ראוי, ותגמול יותר הוגן, ותנאי העסקה יותר הוגנים, ייצרו גם יתרונות שהיום אף אחד לא רואה אותם ולא מדבר עליהם, של מחויבות אולי יותר גבוהה למקום העבודה, יכולת להתפתח בו, להישאר יותר זמן, להיות יותר מקצועית, מה שהיום בתחלופה כל כך מהירה, ש... פוס 29 שקלים, ושם 29 שקלים, זה כאילו לא משנה איפה אני בכלל נמצאת. והחלק הזה הוא חלק שמאוד חסר בשיח, רק מאיימים עלינו כל הזמן, במקום להסתכל גם על היתרונות של זה. טוב, תודה רבה לכן שהגעתם וככה נתתן לנו את הזווית שלכם באמת לנושא הכל כך רחב הזה של שכר מינימום של נשים בעוני. אז תודה רבה לכן שהייתם איתנו. תודה לך. תודה. תודה. תודה.